אח שלו הורחק מהכפר. אתה לא יכול, סרוליק, אתה לא יציב. אמא שלו לא מאמינה בו. תמיד חשבתי שהוא חל השלוש, שהוא לא נלחם על שום דבר. אבא שלו מזלזל בו. עברת, לוזר. אמרו איתי, לכו ממני, אני רוצה רק להסתגר בתוך עצמי. סוליק זנד. מאוד נפגעתי עם אמא שלי. עזוב אותי, אל תיגע מי. נגד אבא ואמא. נראה לי שאתה תגיע לגמר. הכפר, רק המשפחה תנצח, בערוץ הישראלי.